הקדוש ברוך הוא קבע את החנוכה עוד ביציאת מצרים, אחרי יציאת מצרים. כשמיד בשנה השנית נחנך המשכן, אז אומרים חז"ל שבכ"ה בכסלו נשלמה מלאכת הקמת המשכן. כבר הכל היה מוכן, אבל הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ביום החודש הראשון, באחד לחודש, תקים את המשכן. אז אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לשלם לכסלו. אני חייב לכסלו, זה היה אצלו, ודחיתי לו את זה. אז לכן מה שילם לו הקדוש ברוך הוא? את הנס הגדול של חנוכה. ולכן גם כן, כיוון שחנכו את המזבח ואת בית המקדש מחדש, אנחנו נוהגים לקרוא בחג החנוכה את פרשת הנשיאים. כן? אנחנו קוראים את פרשת הנשיאים בחנוכה.